יאללה, בוא נראה מה הוא יגיד עכשיו במיקרופון. כמה שלא פשוט בגוגל שחתם, האין זוג שזה מסוכן דניאל, אם אתה פליקי, וופ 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 נועל מעצרים, שמע. אין בנז אגדה, בלק בנז אביידה, אימא לנפל! דפוק ואין לך טרם בביתה. אל תעשי סיבוב, אם אין סיבוב איתי אחר כך. תצילי מהרכב, אין סיבוב, מה לי את הרבקה. כזה אני כבר לא אכפת ריצ'וץ' אחי כזה. אני מצב לחוץ רק בשביל סטוץ בסך הכל חזה אחי. בזן אחי, גם בלי שום פוסי בויה מתאזן אחי. בסוף כל פוסי שזרקתי אשכרה חוזר אחי. חבר אחי, הביא לי טימקס בויה מהלוק. מנהל קפצו לדירה ולא מצאו שם כלום. נפל! חבר שלי ניסו אותו, בסוף כל השוטרים בתסביכים הם לא תפסו. הכל בסדר טעיתי, יש את בלישה, יש את מויזכי, יש ארודי. אל תבחן אותי, את המבחן עברתי כבר ביץ'. כל האופ שמנסים, אני קברתי כבר ביץ'. כל הוויד והחשיש שלי מזנזיבר ביץ'. השפרצתי מים על הסצנה יבשה מדבר ביץ'. ארודי אני נשבע שנמלא את הברביץ'. עושים ירוק רק מירוק ולא ירוק מכבי. 100,000 על הראש שלך, אתה לא תיגע בי. קושרים לך לכיסא, אתה מודה ברצח רבין. 40% של רוסקי, 40% של אורי ו20% של TXC, הבאתי חומר סורי. 15 שנים שהתחמקתי מהכלוב ועוד 15 אלופים שהפכתי מה... לא, תקשיב, יאללה, קפצתי, ראית עידו? נדר, הנה, בראש של אמא שלי זמן פיסי. נודר נדר, הנה. והנה, ותקבל בן עכשיו. כן?